פוגם בברית קודש מסלק ממנו מורא שמיים ונעשה קשה להשכינה. אומר הזוהר הקדוש, דאי בהי לא ישדה דחילו על רשי דברנש, בגלל זה האבון לא יהיה יראה על ראשו של האדם. לא דחיל לקודשה ברוך הוא, והוא לא יפחד מהקדוש ברוך הוא לעלמין בשער פיקודוי, והוא לא יפחד מהקדוש ברוך הוא לשמור מצוותיו וחוקיו. ולא די שאינו זוכה ליראה פנימית, רק אינו זוכה גם כן ליראה חיצונית, כי נסתם ליבו ונפגם דעתו, כי פוגם בדעת העליון רחמנא ליצלן, ונעשה דעתו כדעת הבהמה, כמובן במסכת קלה, שנחשב כמו בהמת שישוב להשם ויתקן הדעת העליון שפגם, ואז יפתח לו דעת של קדושה. ואומר עוד הזוהר הקדוש, מן דנתיר לאיו בהקש בשותפו אימי בדיוקנה דילי, שמי ששומר את הברית קודש הוא שותף איתי בדיוקן שלי. עלי יתמר ועליו נאמר, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בגין דמן דנתיר ברית זכה למלכות, כי מי ששומר על הברית זוכה למלכות. הרי הוא בהקש לי בשותפו עמי, שהרי זה בהקש עם מה שכתוב לי בשותפו עמי. ואם לא נתיר לו, ואם אינו שומר חס ושלום, יתחזר קש קשה ליוד קשה לאות היי. ותראה מכאן שני דברים נוראים, כי מי ששומר את הברית נעשה בהקש לקדוש ברוך הוא, כי נמשך אל עליו צלם אלוקים, כי מעמיד כל הבריאה כביכול, כי נעשה שותף לקדוש ברוך הוא כביכול. ואם לא שומר חס וחלילה, נעשה מן אותו הקש קש השם, שקשה להה אחרונה שהוא השכינה, ונדבק ב-400 איש של עשיו רחמנא ליצלן, מקור הטומאה שמספרם קש, וזה בית עשיו לקש. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.